שלום לכם, ברוכים הבאים, סוגרים שבוע, עוד שבוע עם הרבה מאוד אירועים. אנחנו כאן כדי לא לפספס אף אירוע ולדבר על כל אירוע ואירוע. שלום יהורה, מה שלומך? שלום, שלום וברכה, הכל טוב. אני שומר איתך על קשר שאני יודע שלא פספסתי שום דבר שעבר עליך השבוע. לא, לא, אתה לא פספסת שום דבר. אני, מה, עברת משהו מעניין? לא, אמירה אחת שמאוד מצאה חן בעיניי כשהגעתי הנה. מה? נהג המונית שהביא אותי לכאן, אמר לי ככה, תשמע, 1.5 מיליון ישראלים התחסנו כבר. כן. לפני מלכת אנגליה. זה נאום. זה נאום. זה נאום. זה משפט. נכון. נכון. אני אתה יודע שיש לי כבר, סיפרתי לך המון בעיות עם הזום, אני יש לי, התיקון שלי בעולם הזה זה הזום כנראה, ואני, אנחנו מופיעים בזום, וכבר סיפרתי סיפורים שאני צריך להופיע, ואנשים תוך כדי הופעה אוכלים סלט, והולכים לישון, ושומעים אותי בלילה, ואחת מדברת עם הילדים שלה, וצועקת על בעלה, תוך כדי שהאוזניות בפת זה, והיא צריכה לעבור את ההופעה שלנו, ואני מסתכל על זה, ואדם שאוהב קהל, ואוהב להופיע מול קהל, ויודע מה זה זה, בעיה. עונש, ואתה בטח תסכים איתי, עונש שאין כמותו, וכל יום אני מחדש אוסף את עצמי לאיזה זום שצריך לדבר עם אנשים, ואני מודה, זה לא קל לי. אני עשיתי דבר שלא יעשה. מה? עשית את זה? עשיתי, בזום. עשיתי בזום שדיברתי אל אנשים, לא שרתי. אוקיי. וגברת אחת אכלה. היה לה מרק והיא אכלה. זה לא כיף. ואני אמרתי, רגע אחד, אנחנו עכשיו נחכה עד שהגברת, וראיתי את שמה, אתי, היא תגמור לאכול. תגמרי לאכול. עכשיו, היא כל כך נבלה, שהיא יפה את הצלחת, והמסך שלה קבע. זהו, okay. זה גם קורה. אז ספרנו גם את זה. אז בוא נאמר כבר את זה, התרגלנו, הורגלנו. ועכשיו הילדים שלי, שוב, אין בית ספר, והם חייבים ללמוד בזום. ואני אומר, חבר'ה, יאללה, הגיע זום, יש טאבלט, תתחילו, קח את הזום, תעשה את זה. תשמע, אני עומד לידם. תשמע, זה בדיחה. זה כאילו עושים צחוק מהעבודה. אתה אומר, אני צריך לבקש ללכת לזום, ואני בעצמי רואה את זה, ואני אומר, זה לא, זה, זה, זה לא הגיוני. הילדים, הוא מקשיב, הוא מחטט בעבר, הוא מדבר עם הזה, המורה מדבר, אף תלמיד לא מקשיב, אתה רואה תלמידים, כל אחד בעולם אחר, אתה לא יכול לחנך ככה, אני לא מבין, זאת אומרת, אוקיי, זה המצאה נפלאה, אבל אני חושב שאף אחד לא יחלום בעולם שמישהו ילמד מהדבר הזה. הילדים לא יחונכו ולא ילמדו בזום. Never! אני מכיר ילדים, אני לא אגיד לך מי הם, שהם מחבים את המצלמה, ואתה רואה את התמונה שלהם, והם פשוט הולכים. והם חוזרים. אני מכיר את זה. חוזרים בסוף השיעור. אז לימודים מזום לעצור. טוב, ועזוב את עצמנו, בואו נעבור לדברים שקרו השבוע. בואו נראה את הדבר הראשון, שימו אותם עכשיו ונתייחס אליו. הנה זה בא. אנחנו סיכמנו, שר הבריאות ואנוכי, שאנחנו נתחיל לעלות היום, כבר היום, לקצב של 170 אלף חיסונים ביום. זה שיא עולמי. אני אומר לכם באחריות, לקראת אמצע מרץ אנחנו נגיע ל5 מיליון איש במדינת ישראל שיקבלו את החיסון נגד קורונה. בבקשה. כמו שאמרתי, לפני מלכת אנגליה. לפני מלכת אנגליה. אבל עכשיו ברצינות, מה זה עושה לך הדברים האלה? כנראה, מה זה עושה לי? תספר, מה זה עושה לך? אני אגיד לך, אני כל החיים חייתי פה, באמת, בהרגשה, שאנחנו מדינה קצת עולם, אתה יודע, מערכת הבריאות שלנו היא לא מהטובות בעולם. הסתכלתי על גרמניה ועל בריטניה בהרצה, גרמניה עשירה, שהכל הזה מתקתק ועובד, וכולם יקים, ופה חלטורה כזאת, ויש איזה מערכת בריאות לא... לא עשירה, החיות שובתות והרופא. יש קצת בעיות ויש גם תלונות, אולי בצדק. ושמע, הגיע הסיפור הזה של החיסונים, כי העולם, אני חושב, זה הדבר היחיד שיכול באמת להוציא את העולם מהחורבן הזה. ולא יודע, טוב, עם עובדות אפשר להתווכח, אני יכול לספר לך אלפי סיפורים. יש מספרים, מספרים, אף אחד לא יתווכח. מקום ראשון בעולם עם פער מאוד גדול למקום השני. הקף, בצרפת כולה 100,000 איש התחסנו, צרפת הגדולה. גרמניה הולכת לסגר, תקשיב טוב, עד הראשון לאפריל שמעתי. גרמניה בסגר עד הראשון לאפריל, 4 חודשים. בריטניה מתמוטטת, לוס אנג'לס, אמריקה הגדולה, שאנחנו תמיד נוסעים עינינו אליה. אתה רואה, אוכיות בוכות, אין מקום באשפוז, אנשים מתים בו כמו זבובים, איטליה. ואנחנו פה, בסך הכל, אף אחד עוד לא נשאר בחוץ, כולם מאושפזים, יש חיסון, 2 מיליון כבר מחוסנים. שמע, כן, אני מצדיע. זה באשר לחיסון, אבל אני ממש, ממש, אבל לא מסכים איתך ביחס למערכת הבריאות. אוקיי. מערכת מן הטובות שבעולם עוד לפני החיסון. חיסון זה חיסון, אבל מערכת הבריאות,
תשמע, מערכת הבריאות של ארץ ישראל היא כזאת שבאים אליה מכל העולם, אני מדבר על ימים רגילים, לפני החיסון, כדי להירפא בארץ ישראל. מערכת בריאות מופלאה ונהדרת. אז אנחנו לא מסכימים על משהו. לא, זה בסדר גמור. לא, כי חיסון. Business as usual, בסדר. זה הישג, אבל אתה יודע, תמיד היו תלונות, לא? היו שביתות, היו בעיות, אין מספיק כסף, לא מעבירים כסף. המקצועיות, הרופאים. גאונים. מהטובים שבעולם, אנשים באים אלה להינתח בכל, אתה יודע, מוח, לב, כל דבר. איזה בתי חולים מפוארים, מה פתאום? חיסון, בסדר. אז רק הוכחנו שזה נכון. אתה יודע מה, אם גם אני הולך איתך, אז עכשיו הוכחנו שאכן אנחנו הטובים בעולם. אם חשבת ככה לפני, אתה בטח חושב ככה עכשיו, שבכל המקומות האחרים העסק לא כך מתפקד. חיסון זה יעילות. מערכת רפואית זה בריאות. יאללה, בוא נתקדם. יאללה, בוא נראה את הדבר הבא. בסדר, מסכים איתך. יאללה, מתקדמים. נראה בתחילת שבוע הבא מה המצב של מדדי התחלואה, גם מספר המאומתים, גם מקדם הדבקה וגם מספר החולים הקשים והקריטיים, שזה הופך להיות פקטור מאוד מאוד חשוב בגלל החיסונים. ולפי זה אנחנו ניתן את ההמלצות. ברור שהיום אנחנו כמעט ב-10,000 מאומתים ליום, ומעל 1,000 חולים קשים וקריטיים בבית החולים, ועומס אדיר בבתי החולים. אי אפשר לדמיין שאנחנו בעוד 10 ימים נצא מהסגר, אז אני מאמינה שאנחנו כן נצטרך להיות תקופה יותר ארוכה ולא תוך 10 ימים לצאת, אבל אנחנו בהחלט נבחן את זה בהתאם לנתונים שיהיו ביום ראשון. בואי, אני שומע את זה ואני ממש כועס. אני אגיד לך, אני אסביר לך, אני שומע, ואני שומע את הגברת הזאת שהיא כל כך יודעת והיא כל כך מומחית. אני נזכר במערכת הבריאות של לפני סגר, ולפני, אתה יודע, בסגר השני. באה מערכת בריאות, ואחרי שקלולים, ואחרי שתאמו עם כל המערכות, עם בתי הספר, ותאמו עם המסחר, מערכת הבריאות, זאת אומרת, הכנסת והממשלה וועדת הקורונה נתנו בידי הבריאות, המערכת הבריאותית, נתנו להם מנדט לפעול. והם אמרו אז, לא בתי ספר, לא לפתוח דברים, ונעשה סגר בין שבועיים, ואז נצא מן הסיפור. ואז אנשים, ראשי ועדות, סליחה, החליטו לא. והם הרשו ללכת לבית ספר, והם הרשו לפתוח כל מיני מקומות, ואנחנו עכשיו, כי לא שמענו למערכת הבריאותית אז, אנחנו הולכים עכשיו לסגר בין חודש, אתה מבין? ואולי גם יותר מזה. ואני רוצה לשאול עכשיו, מי בא איתם חשבון עם האנשים האלה שעשו דבר כל כך לא אחראי? אתה יודע, בחברה אתה פושט רגל, אז אתה פשוט נמחק. פה הם פשטו רגל, עברו לחברה אחרת, סליחה, לא, עם שם אחר, והם ממשיכים הלאה. מי בא איתם חשבון? כשאתה במערכת הכלכלית, אתה פושט רגל, אתה משלם על זה הרבה כסף. יש אנשים שבגללם היום אנחנו יושבים בסגר של חודש ויותר, ואף אחד לא אומר להם, הלו, למה עשיתם את מה שעשיתם? למה היתרתם? למה היתרתם ללכת לבתי הספר? למה? למה פתחתם את הכל כדי שזה יהיה חופשי ושזה לא ייראה סגר, אלא כאילו סגר? למה? לא באים איתם חשבון. אני שומע את הגברת הזאת עכשיו, ואני לא מבין. אתה מבין? עוד פעם זה יחזור. אם עוד פעם אחת ראשי ועדות יתירו, אז היא תשב פה עכשיו ותאיים עלינו בסגר של חצי שנה. זה הסיפור. ואני אומר לך שיש עדיין אנשים, בתוך כל הלילה שאתה אומר שצריכים לשלם, ומי בא איתם חשבון, שאומרים בפירוש, ואמרו עדיין, ושמענו אותם, אני יכול גם להגיד שמות, לא צריך לצאת שהסגר, הסגר הוא פוליטי, הסגר הוא פוליטי. כן, ובכלל אין קורונה. ואין קורונה. זה בכלל לא זה. כל האנשים האלה, איפה הם? למה לא באים איתם חשבון? שאשה ביטון, בוא ניקח אותה שאומרת, חבר'ה, לא היה צריך סגר. כן, ויושב ראש ועדת החינוך, שאמר בתי ספר, שהתעקש על זה. בדיוק, שלפתוח את הכל. הוא עכשיו עבר מפלגה, זאת אומרת, הוא עבר חברה, עם שם אחר, וגמרנו, אין פשיטת רגל. הבנת אותי? הוא ניצל, אבל אנחנו... כן, אנחנו נעשה סגר עכשיו של עוד שנה. אז אתה אומר, מה קורה איתם? אז עכשיו, אם אנשים האלה באים לעם, אומרים, תצביעו לי, כן. תגיד, בוא נע, אני מצביע לזאת שבכלל לא רצתה סגר פה, היא אמרה שהכל בסדר. אפשר להמשיך לתפעל את המשק הרגיל, ככה היא אמרה. ואני לא רואה את זה, אנחנו רואים את התחלואה. שתחכה לנו בסיבור. אוקיי.
זו המילה האחרונה, בוא נראה את אביתי הרבה, בבקשה. אתם שהאמנתם בי והתאכזבתם. אתם שנתתם לי את הדבר הכי חשוב לאזרח במדינה דמוקרטית. את קולכם ואמונכם לעשות שינוי שלוש פעמים ברציפות. זוהי שעת חירום, חברים. אסור לתת לו לפרק אותנו לרסיסי מפלגות. יש סכנה גדולה שההזדמנות תחלוף אם נשאר מפוזרים על פני כל כך הרבה סיעות. ולכן, אני קורא לכל מי שישראל חשובה לו, לכל מי שלא ילך יותר עם ביבי, לוותר על האגו ולהתאחד. בבקשה. דיברנו על זה קצת בשבוע שעבר, כי ראיתי שזה בא וחששתי שזה הולך לקרות, ואמרת שאתה אוהב את האיש והסכמתי איתך. כן, אני בהחלט אוהב אותו. אבל בואו נדבר גם על הכישרונות של האיש. הכישרונות של האיש זה משהו שהוא ממש לא חשוב. אני אסביר, זה לא חשוב. מספידים אותו כולם. גמר, איננו, לא קיים. עכשיו, בפוליטיקה הזאת שלנו, שיש לנו יותר מפלגות מאשר חברי כנסת, אז יכולה להיות היום גם איתו סיטואציה מסוימת, תקשיב לי טוב מה אני אומר לך, שיש לו 4 מנדטים, בסדר? 4 מנדטים. וזה בדיוק מתאים למישהו בשביל לסגור לו את הגוש. אוקיי? אתה יודע איזה עוצמה הוא פתאום מקבל? בהחלט. אוקיי. זה רק אצלנו אפשר. כן. ואז הוא מתנה. אני רוצה שר ביטחון ורוטציה. והנה אנחנו חוזרים לאותו סיפור. זה רק אצלנו יכול לקרות. אני אומר לך, כשיש לבן אדם 2 מנדטים וחצי ו4 מנדטים ורבע, והוא מקבל שרירים של הרקולס, בגלל שהוא פותר את בעיית הגוש. זה היה ויקטור ליברמן לפני שנתיים. וזה יכול לקרות לו. ולכן לא להספיד אותו עדיין. לא להספיד אותו. כי אתה בהחלט יכול לראות אותו כשר הביטחון. אבל עכשיו בוא נדבר על האדם הנכנס לפוליטיקה. ושוב, גם אני מאוד אוהב אותו. וכל אומר לי, אבל הוא אדם נורא טוב. אז אני אומר, שמע, יש לך הצגה טובה. אתה אומר, בוא נה, יש פה איש נורא טוב, בוא, אני מביא אותך לתפקיד משני או תפקיד ראשי, שחקן איש טוב. אבל אם הוא לא יודע לשחק בהצגה, אתה תיקח אותו להופיע איתך? אני אומר, שמע, בוא נה, הוא באמת איש טוב. יהיה לך חבר שיקח אותך הביתה וידבר איתך, אבל הוא לא כל כך יעזור לך, כי את הטקסטים שהוא ישלח לך, הדיאלוג לא יעבוד כך טוב, כי הוא לא מוכשר. הוא נכנס למקום שאני חושב ש... כאילו, אתה אומר, זה לא... בא לי להגיד לך, בא לי לחבק אותך, אבל זה לא לך. המקום הזה לא בנוי בשבילך. אתה באמת אדיר, אתה באמת מקסים. יש לך גם כישרונות לדברים אחרים. אבל הממלכה הזאת, שנקראת פוליטיקה, זה נראה שזה לא קשור לך, זה לא מתאים, זה לא מצליח לך. כל הקוקפיט ישב, הקוקפיט החליט, הם אמרו ככה, אמרו ככה. הכל בדיחה. ובכל זאת, בסיטואציה הזאת, של המפלגות, של הגשם של המפלגות הזה, זרזיפי המפלגות, אתה יכול למצוא אותו בממשלה, אתה יכול לראות את בנט ביחד עם ביבי, אתה יכול הכל לראות. הכל, כל אלה שאמרו, תחשוב רגע אחד, תחשוב כמה אנשים אמרו, אני לא אשב איתו עם ראש הממשלה הזה. כמה הם אמרו? הרבה. אז הם אמרו. אז הם אמרו, פעם מישהו היה עושה חישוב, מצלמים אותי. רושמים את מה שאני... צריך להיזהר. רושמים את מה שאני אומר. צריך להיזהר. מקליטים אותי. היום, אז אמרתי, אז אמרתי. אז מה אם אמרתי? אמרתי. וזה פתאום חסר. אז כל אחד אומר מה שהוא רוצה, ואין לזה ערך בכלל. כל האנשים שאמרו שהם לא ישבו איתו או ישבו, ואל תצביעו לי כי אם אתם רוצים... כלום. כלום. לא שווה כלום. ברגע מסוים יגמרו הבחירות, נראו כולם את התוצאות, ופתאום כל המערכת הזאת מסתדרת אחרת. ככה לגמרי. אחרת, כן, אחרת. זהו. וזה בדיוק גם האמון של האזרחים בנבחריהם. ככה. כן. אין אמון, נכלל, נגמר. טוטלי לא. ממש, אה? כן? יש אכזבה טוטלית. כי הם אומרים דברים, והם לא עומדים אחרי מה שהם אומרים. הם מבטיחים דברים, והם לא עומדים אחרי ההבטחות שלהם. שום דבר. ואז הם יגידו, צו. צו השעה. האומה. מילים כאלה גדולות. האומה קראה לי, ההוא קראה לי, סבתא שלי קראה לי, והנה הוא נכנס והכל בסדר ויש גוש. די. אתה אומר על 4 מנדט שהוא יקבל, וכנראה הוא יהיה אחר כך שרירי וכל העולם שלו. נכון. מה יקרה אבל אם הוא לא יעבור את אחוז החסימה?
אז הוא לא יהיה. מה זה לא יהיה? אבל הגוף שלו, שהוא כך חשוב לו ולמען האומה, איבד 4 מנדטים לכיוון השני. זאת אומרת, זה יכול בדיוק הפוך, לתת לצד השני את הכוח. זאת אומרת, זה בדיוק המקום שיכול ממש למחור... זה כבר יגמור את זה בפיאסקו, שכל מה שקרה איתו, עד הרגע האחרון, הייתה טעות אחת גדולה. תבין. אני עדיין אוהב אותו. זה לא קשור, אני גם אוהב אותו. פרסומות, וממשיכים לראות מה קרה השבוע, אל תלכו לשום מקום. ואתם איתנו, ואנחנו ממשיכים לעקוב ולבדוק כל נושא ונושא שקרה השבוע. קרה עוד משהו. מי שתפקה הכרת וככנו הכרנו, נפטר השבוע. בואו נראה אותו. שלדון אדלסון. שלדון אדלסון, זיכרון לברכה. בואו נראה איזה קטע קטן שלו. השבוע הלך לעולמו שלדון אדלסון אל ההון היהודי, בן 87 במותו. אדלסון, יהודי אמריקני, תרם הרבה מעונו למדינת ישראל ולמפעל הציוני בכלל. בין השאר הקים את פרויקט תגלית, שמביא לארץ אלפי צעירים יהודים מהעולם ומקרבם למדינת ישראל. פעל לחיזוק ההתיישבות ביהודה ושומרון ותרם להקמת אוניברסיטת אריאל ועוד ועוד. אדלסון הוא הבעלים של העיתונים ישראל היום ומקור ראשון. ביום שנודע על פטירתו, היו רבים בתקשורת שבחרו להציג את אדלסון באור שלילי, ובין השאר אפילו דיברו על כך שאשתו בוגדת בו, ציינו בכותרות אל האימורים, פטרונו של נתניהו, הכל כך נראה, פוליטיקה ועסקים. מה? הרבה דברים אמרו על האיש הזה. כן, אני זכיתי להופיע אצלו לכבוד יום הולדתו לפני 2 שנים, הייתה חוויה בלתי רגילה. כן, קראתי כל מיני דברים. תשמע, בזמנו העיתונות הייתה מעין מתווך בין המציאות לבין האנשים שקוראים אותה. העיתונות חדלה להיות מתווך. היום כל עיתון וכל תוכנית טלוויזיה, כל חדשות, זה מפלגה שיש להם דעה ברורה. עכשיו, אם היית רוצה ללמוד משהו על האיש הזה ולוקח 3 עיתונים, אתה מסתחרר לגמרי. כי כל אחד מביע את דעתו על האיש, הוא לא מספר עליו. אתה מבין? הוא מהפילנטרופ הגדול שבעולם עד לקרופיה. אתה יכול... אתה לא יכול לדעת. אבל הרוע. אתה לא יכול לדעת שום דבר. אתה לא יכול לדעת. כל אחד מביע דעה בתוך הידיעה שהוא מביא. לכן רק הניסיון האישי. רק הניסיון האישי שאתה שומע על האוניברסיטה באריאל, שאתה שומע על כל מיני מוסדות בריאות שהאיש הזה... תגלית. שהאיש הזה תרם להם במלוא כספו. וזהו, ואתה מחליט לעצמך מה אתה חושב על האיש. כי אם תסתמך על העיתון או על הטלוויזיה, לעולם לא תהיה לך דעה. זהו. כשאתה הכרת אותו אישית, דיברת איתו, היה לך איזשהו... רק הופעת והיה איזה... הופעתי וקצת שוחחתי, אבל זה לא שיחות. זה לא שיחות. זה שיחות, לא. זה שיחות סתם של נעימות כזאת, של נועם. אבל אני רואה אדם מסכן, קצת חולה בשנים האחרונות, שפתאום כולם קצת גם... לא הגיעו לו, אמרו לו שאשתו בגדה בו, יש איזה סוג של רוע שבא אליי, והוא בסך הכל תומך ועושה ומשפיע פה, ואני אומר, זה קצר רוחני כזה, למה זה קורה? אותי זה לקח דווקא למקום אחר, אני אגיד לך, זה לקח אותי למקום שאנחנו כבר, אני, זאת אומרת, לא אתה, אנחנו בגילנו המופלג, אתה מגיע לאיזשהו מקום של תפארת אדירה, של תפארת מרהיבה, כשאתה כבר לא יכול כל כך ליהנות ממנה. זאת אומרת, הייתי שם במלון האדיר שלו. גם אני הייתי. והגעתי משדה תעופה שבו כל שדה התעופה והכל מטוסים של האיש. וחיכו לו המון אנשים עם שלטים, We love you, שלדון, וכו'. והוא הגיע עם כיסא גלגלים, ופתאום אמרתי לעצמי, כמה חבל שמגיעים אל התפארת הזאת, אל כל היפעה הזאת, מגיעים... כשכבר אין לך כוחות. אין שיניים. אין לך כוחות. וזה חבל, אבל זה כולנו. תשמע, זה גורל כל האנשים שנבראו בצלם. זהו. ושעשו חיל רב, ושכבר הם יכולים ליהנות מן החיל הרב שהם עשו, אז אין להם כוח ליהנות מזה.
אני גם רוצה להגיד לך על זה שכל אדם שרודף כמוני, שרוצה להגדיל את ממונו, יש איזו תאוות ממון לכולנו שרוצים תמיד, בית יותר גדול, אוטו, הצלחה, הרגשת ביטחון כלכלית, ולהגדיל ולרדוף ולעשות, ויש איזשהו אולי רטיפת יתר כזאת, לפחות לעתים, ואז התרופה, כדי קצת לעצור ולהגיד, רגע, לאן אני רץ, מה אני נלחם על עוד, עוד ועוד ועוד ועוד, לראות את האדם הזה, ועוד שכמותו, שיש כאן רבים, פתאום שאתה אומר, הנה, תסתכל על הוונישן המפואר הזה, על העיר הזאת בלס וגאס שהוא בנה, וכל מה שאמרת על המטוסים שלו ועל הכל, תסתכל עליו, תראה לאן הוא הגיע, תראה איך הוא הולך, מה קורה, מה כרגע, איך הוא לא יכול אפילו ליהנות מפרומיל מהסכום הזה, ועם זה הוא הולך עכשיו, לא יודע, לאיזה קבר קטן, לא לוקח איתו כלום, בקושי מקפלים אותו שם. אני מכיר לו סיפור על איזה אחד שבאמת היה ישיר גדול, שרצה להיקבר עם אשתו ולא היה מקום בקבר, והוא היה גם כן אדיר כמוהו ועשיר כמוהו, וקיפלו אותו בקיפול כזה, אפילו לקבר לא הצליחו להכניס אותו. אתה רואה את זה ואתה אומר, תשמע, לשם זה הולך, שווה לך, זאת אומרת, אתה נלחם פה, אתה רודף, זה קצת עושה לך איזה מחשבות טובות, רוחניות, שהן תרופה טובה לחיידק שיש בנו, בכולנו ביום-יום. מה שנותר הוא, זה לא היכולת, זה הזיכרון. זה הזיכרון שלך מן האיש. מה נותר ממנו? אתה יודע? מה נותר ממנו? לא, אז הזיכרון, פה אוניברסיטה, פה בית חולים, פה כל מיני דברים כאלה, מן הסוג הזה, שנושאים את שמו, וזה הסיפור, תשמע, זה הסיפור, הזיכרון. זיכרון טוב אם כך. כן, בוודאי, הזיכרון, בפירוש כן. חלק בתקשורת ראו בזה חלק, לא ראו את זה כמוך. מה אתה אומר, חלק בתקשורת, בסדר. זה לא מלהיב אותך. וואו, איזה הפתעה, וואו, הפתעת אותי הרגע. אני אומר לך, אשתי, לא, לא. טוב, אתה כבר מלא ניסיון בזה. בוא נראה עוד קטע חשוב, הנה מה שקרה השבוע, שים לב. זאת הצביעות הנוראה ביותר של שימוש בשם הדמוקרטיה ובשם השוויון. אין לך דבר בלתי שוויוני מאשר לאפשר להכיסניק אחד להכניס חמץ בפסח דווקא בגלל בבית חולים. בג"ץ בזה מערער את יסוד קיומה של מדינה יהודית בארץ ישראל. ואם יש משהו אנטי-ציוני, אנטי-יהודי ואנטי-דמוקרטי, זה שלטון הבג"ץ בארץ ישראל. אני מקווה מאוד שבבחירות תחזקנו ידיהם של אותם אנשים שרוצים למגר את הדיקטטורה הזאת ולהחזיר את מערכת המשפט לתפקידה כשופטת ולא כמחוקקת, וודאי שלא כהורסת את מדינת היהודים בארץ ישראל. טוב, זה משהו שקשור לליבי, הדבר הזה. זה סיפור, זה סיפור. תשמע, אני חצוי. אני חצוי, ואני אסביר לך איפה אני חצוי. קודם כל, אני בא מבית שהפרהסיה היהודית, המנהגים, חגגנו אותם בבית, חגגנו אותם בעונג, מתוך ידיעה ברורה שזאת התרבות היהודית, שהולכת אחורה דורות, ואנחנו חוליה משרשרת של דורות. ולמדנו את המנהגים האלה שהוא מדבר עליהם, בין היתר המצות, למדנו אותם כחלק מן התרבות. למדנו למשל את פסח כסמל החירות. למדנו את השבת כסמל לסוציאליזם ולשוויון בין האנשים. למדנו על יום כיפור כיום של חשבון נפש. זאת אומרת, זה בא ממקום, היה לי אבא שהיה מורה, זה בא ממקום לא של צו, לא שמכריח, אלא ממקום של הכרה שהפרהסיה היהודית היא חלק מתרבות שהיא פשוט תפארת, שהעולם כולו מתענג עליה. עכשיו, עד כאן זאת הגישה שלי לכל המנהגים האלה, לכל הצווים האלה. כשזה בא כצו, יש בעיה עם צו. יש בעיה עם משהו שכופים עליך לעשות אותו. זאת הבעיה. קח למשל את ברית המילה. תאר לעצמך שעכשיו יהיה חוק. דרך אגב, יש 92% מהיהודים בארץ ישראל מלאים את בנם. רוצים. מלאים. כן, מלאים. אם יהיה חוק, ישר תהיה איזושהי התקוממות שאומרת לא. אני לא. ואז זה יעלה לבגץ. ואז יחליטו שם איך אפשר לעולל לילד הקטן, הרך בן שמונת הימים,
איך אפשר לעולל לו עינוי שכזה בלי שהוא נתן את הסכמתו לכך, או לא יודע, איזושהי התחמקות. ואז יתחילו אנשים לומר, מה צריך? זה חוק, זה כפייה, זה עולה. ופה מתחיל הסיפור. כל הדברים האלה צריכים לבוא מתוך הכרה והוקרה. אתה יודע, האיש באבולעפיה ביפו, סגר כל פסח, סגר את המאפייה שלו. כי הוא אמר, אני רוצה לכבד את השכנים שלי, את השכנים שלי היהודים. ככה זה צריך להיות, זה לא יכול להיות בצו. אספר לך סיפור. הבן דוד של אבי, הרב שלמה גאון, הוא היה הרב הראשי של היהדות הפורטוגזית בלונדון, בכל אנגליה. ואני הגעתי להופיע, וצלצלתי אליו, ביום שישי זה היה, ואמרתי לו, אני רוצה לבוא אליך, כבוד... הוא אמר, בוודאי, אני רוצה שתבוא אליי לצהריים. אמרתי לו, כבוד הרב, אבל הוא עיסה אותי, הוא אמר, לא, לא, בלי אבל. אל תגיד, אני יודע מה אתה רוצה להגיד. אל תגיד. ואני רציתי להגיד לו, תשמע, זה חילול, חילול שבת. והוא לא, הוא רצה שאני אבוא. והגעתי אליו. והגעתי אליו, וזו הייתה פגישה מרנינה, מרהיבה, נהדרת ביופיה. וחשבתי לעצמי, מה היה קורה אם הוא היה אומר לי, תשמע, אם זה עניין של חילול שבת, אל תבוא. אל תבוא. או שהיה אומר לי, תשמע, תלך ברגל. והייתי הולך 10 קילומטר עד להגיע אליו, ואתה יודע, בלי כוחות מגיע אליו, מה הייתי חושב עליו? מה הייתי חושב על השבת? אתה מבין? שעה שזה בא ממקום של הבנה, אתה יודע, של בין האנשים, זה נשמע אחרת. לפי דעתי, לא היה צריך להגיע אל המקומות האלה, לא היה צריך, היה צריך לתת לזה להתנהל ולזרום, וזה היה עובר ככה מתחת לפני השטח, ושום דבר לא היה קורה. עכשיו זה יוצר התקוממות וזעם ואנטי במקום שבכלל לא צריך אותו. צריך גם לדעת מתי לא לדבר ופשוט לשתוק. ואז אתה נותן לדברים לזרום, ונותן לאנשים לדבר בינם לבין עצמם, לעשות את זה בנועם, לעשות את זה כאדם אל אדם, בבקשה. כל צו שהוא נכפה עליך, הוא דבר שהוא מקומם. זהו. מסכים לרוב הדברים, אבל אני מוציא את פסח מכל הסיפור שלך. ואני מסביר. קודם כל, אין כפייה ברוחניות. אם אני עכשיו מכריח אותך להניח תפילין מקדח, אתה תניח תפילין בגלל שאני איימתי עליך, אין שום ערך למצווה שלך. זה אני אומר לך. לכן ברוחניות צריך לבחור בזה. אף אחד לא הכריח אותי לשמור שבת, עשיתי את זה מרצוני. אם כבר אשתי הכריח אותי, אבל עכשיו רצינות, זה בא באהבה. אם זה לא באהבה, אבל זה הבדל לא עצום, שמר... אם אתה מבין שהשבת היא, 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 היא דבר סוציאלי, הכל נכון. שנברא עוד, שאנשים עוד לא ידעו בכלל בין נכון, ימינם ושמאלם, וזה נפלא. וזה יהודי. מסכים. וזה לא שצריך שבת, דודתה בתתה. אם זה צו, אתה עושה את זה כי אתה מפחד, כי הכריחו אותך, פספסת את השבת. מסכים. וכך כל דבר. אבל, וזה אני מחריג את פסח, ואני מסביר גם למה. אם עכשיו מישהו היה בבית חולים, אני בבית חולים, ומישהו עכשיו, אני ביום כיפור בבית חולים, ואני כמובן צם, כי זה איסור לאכול, כי אני שומר מצוות ותורה ומצוות, וזה יש לי ידי אוכל, אין בעיה, זה עצוב לי אולי שהוא, אבל הוא לא גורע מהמצווה שלי. בסה שהוא אוכל, אולי, אבל בסדר, הוא לעצמו יאכל, ואני לא יאכל, ואנחנו בסדר גמור, ואין שום בעיה, לא צריך כזה חוק. אבל, אם אני שומר תורה ומצוות, שאין לי עניין לחנך את אנשים אחרים, שכל אחד יעשה באמת מה שבא לו, שיבחר בזה כמוני ברצונו. נו. אבל אוכל לחם לידי, נו. במושבי, נו. דאורייתא, אני מדבר עכשיו, בא לי אוכל, לא רק לאכול, בא לי ראה. אני במושבי, כרגע בית חולים זה החדר שלי, אם יהיה פירורי חמץ אצלי, אני, לא הוא, אני עברתי במצוות הדאורייתא. אני לא חושב שאתה צודק, אני לא חושב שיש כזה דבר. אני לא חושב שקיימת כזאת מצווה. למה אני מנקה את הבית בפסח? לא קיימת כזאת מצווה. למה אני מנקה את הבית? אל תאכל בפסח חמץ, למה צריך לנקות את הבית? למה אסור לי לראות? למה אני עובר עם נר לראות איפה החמץ? אל תאכל חמץ, למה אתה צריך לחפש אותו? כי אסור במקום שלך, לא על הבגדים שלך, לא על המעטפת שלך, מחר רוחנית גם, אסור לך להיות ליד חמץ, אסור לך לראות את זה. אתה שורף את זה כדי לראות. עכשיו, אתה נמצא במקום אין בעיה שיעשה מה שהוא רוצה. ברגע שהוא יאכל את זה והחמץ לידי,
אני גם הדפקתי. עכשיו, מה יקרה לאדם כשכמותי ועוד מיליון לפחות? שאני, אם אני לא אהיה, אני אומר לכם ברצינות, זה אמיתי. אם אני לא, אלא אם כן בבית ההכרה ואני מגיע, ואני חייב את חולים, כאילו אני מת. אבל אם אני לא בפיקוח נפש, יש לי איזה דבר שצריך להגיע לבית חולים, של לטפל, אני לא יכול לבוא לבית חולים. כי אם יש שם דבר כזה, וחוקית מותר לו, אני לא הנחתי... זה כמו שאני אומר, אתה יכול לבוא לבית חולים, אותו דבר, אבל פה לא מניחים תפילין. אנחנו לא רוצים את זה. אתה תגיד, מה זאת אומרת? אבל אני מניח... לא, אנחנו לא יכולים... אתה יכול... תשמע, זה מפריע לי. זה לא טוב. פה אתה ממש לוקח... בכל המצ... תשמע, אני אבנה סוכה, אתה אל תבנה? אין שום בעיה. אני אתן מתנות לאביונים ואתה אל תיתן? לא קלקלת את המצווה שלי. אני אשמע תקיעת שופר בראש שנה ואתה לא תשמע? עניין שלך, לא קלקלת את המצווה שלי. ברגע שאתה ניגר איתי בחדר, שזה השבוע שלי, שאני אושפזתי בבית החולים, וזה הבית שלי כרגע. ובבית שלי אתה מפרר פירויים של חמץ. אתה הכשלת אותי במצווה. לא ברצון, לא ברצונך. לכן אני אומר שוב פעם, הכל נכון. אנחנו מברכים בשבת, כל ברכה שאתה עושה, אם אתה ואתה מכיר את זה טוב ממני, הכל זה זכר יציאת מצרים. הסיפור הזה של יציאת מצרים הוא האושיות של כל התורה. הכל נכון, תעשה מה שאתה רוצה כל השנה. בדבר הזה, בדבר הזה, אני אומר לך לפי עכשיו הדבר הכתית, יציאת מצרים, הפסח, זה ה... לפורר את זה, פוררת משהו יסודי. כל דבר אחר, כל חג אחר, אין בעיה. בדבר הזה אין לנו ברירה. רק תענה לי על דבר אחד. מה המסר? מה המסר החירות שיוצא מפסח? שהם יצאו ממצרים, שהם צררו את צורותיהם ולא היה להם זמן לבשל את הלחם שלהם, לכן זאת מצה. מה המסר פה? זה המצה והלחם, או שזה הסיפור של החירות, של חירותו של האדם, שאף אחד לא יכול לכפות עליו משהו. מה הקשר בין זה לבין הפירורים שנפלו על יד איזה מישהו ששכב על ידי במיטה? זה פתאום לא שייך. אתה עכשיו בא עם היגיון לפתור משהו רוחני. אתה בא עם משהו שכלי לפתור משהו רוחני. זה לא שייך. אז עוד איך זה שייך? עכשיו, לא ניכנס לכם לשיעור מה זה חמץ וזה, מה זה פסח, מה זה חמץ. החמץ תופח. הוא משהו אגואיסטי, הוא משהו ש... מה זה הלחם? הוא תופח, הוא בדיוק הצד ההפוך של הענווה והרגעים של המצה, שהיא האנטי של הלחם. עכשיו, לא ניכנס להריע את כל הדברים, לא נלמד תורה עכשיו בדקה וחצי, אבל אין ספק שבחר אנרגיה רוחנית, פגיעה פנימית, והלכתית היא פוגעת. אז כל מה שאמרת, אני חותם. אין כפייה ברוחניות. תעשו כל אחד מה שהוא רוצה ותכבדו. אבל בפסח יש עם זה בעיה במצווה הספציפית הזאת. ואם הייתי את זה שנמצא על ידי, הערבי או הנוצרי שנמצא על ידי... הוא גוי, זה משהו אחר. והוא אוכל עכשיו וזה... בעיה? והייתי מבקש ממנו שיסלח לי ויעבירו אותו לחדר אחר, במקום כל התיאוריה הזאת שעכשיו שמת פה. יורם, אתה צודק. תעזור. אבל אני אומר, אם החוק הזה יקרה, וזה, אני, אדם יצטרך, מהמגזר שלי, לחשוב פעמיים איך הוא מתאשפז, אז זה מה שאתה רוצה שיקרה? זה לא צריך להיות ככה ייקוב הדין את ההר. זה צריך... שכל ורצון לבוא לקראת הזולת. זהו, בוא נגמור עם זה. אבל מה, בג"ץ... אוקיי, אני באחרונה. אני מסכים גם לזה. אבל בג"ץ מתערב בדבר הזה. נראה לך שזה עוד דבר שבג"ץ מתערב בו? כי לא צריך להגיע אליו עם זה. אוקיי, אבל הגיעו. הם הגיעו, אז לא צריך בכלל היה לענות, לא צריך היה להתייחס, לא צריך שום דבר. זה הכל, מגיעים לשם, בסדר. לא צריך היה להיות חוק מלכתחילה. אוקיי. אתה יודע מה, עכשיו מישהו יבוא, יעלה על זה ויגיד, אוקיי, עכשיו אנחנו עותרים, אנחנו לא רוצים ברית מילה. תראה מה יקרה פה בארץ. אתה צודק? אתה צודק. זה מה שיקרה. ואז אתה תבוא ותגיד לי שזה בא ליראה וכן ליראה. טוב, לנושא הבא. יש פה איזה ניצולת שואה בשם מרגריטה ברו. ניצולי השואה עדיין מוזנחים גם בימים אלו. שבוע התפרסם סיפורה של מרגריטה, חייה של מרגריטה בתל אביב, היו רצופים בקשיים, רעב, פחד וקור בתקופת השלטון הנאצי בנעוריה, וגידול ביתה, החולה לבדה עד למותה. גם עכשיו, בגיל 95, הסבל נמשך. בארבע השנים האחרונות היא לא יצאה מהבית כי אין מעלית. בריאותה רופפת והבדידות חונקת. לא נשארו בני משפחה וחברים, כך היא אומרת. האוויר צח, אור שמש וקשר עם אנשים. זה בסך הכל מה שמבקשת מרגריטה. כמעט בכל יום מתפרסמות סיפורים על מצוקתם של ניצולי השואה שמספרים שמספרם הולך ומתמעט. השבוע הייתה הצעה של השרה עומר ינקלביץ', שרת התפוצות, שישראל תחסן את ניצולי השואה בעולם.
נראה שעוד הצעה שגיבשו יועצי השרה, כדי שתגזור אולי קופון ציבורי. אני מתייחס רק לסייפה. כן. לא לרשע, כי לרשע קטונתי בכלל מלהתייחס. השרה אומרת לאנשים שבסביבה, איך אני מסדר, איך אני מביאה לידיעת הציבור שאני קיימת? שאני בכלל, שאני פה, שאני, לא רק שאני קיימת, שאני גם שרה. ואז יש אנשי יחסי ציבור, והם יושבים... בוא נחשוב על משהו. נחשוב עליו, פתאום אחד אומר, יש וואו, לי. יש, מצאתי. מצאתי, את מסדרת חיסון לכל ניצולי השואה שברחבי העולם. וואו! יש, תקרא לעיתונים, לעיתונים, כתוב כותרות, כותרות. עכשיו, ביום שניצולת השואה באוסטרליה וניצולת השואה בברזיל תקבל חיסון בגלל ההחלטה הזאת, אני שולח לוואזה, לגברת, איך אמרת? ינקלביץ', לא? ינקלביץ', כן. הצלקתי ינקלביץ'. וואזה היא מקבלת, עם פרחים, ביום שהיא תחסן אותם. תשמע, זה אמירות סתם, שלא יכולות לעמוד בשום מציאות. אבל מה? זה כותרת, וזה עוד יותר מעצבן. כי לא מתכוונים לזה. אתה מבין? לא מתכוונים. יאללה, גמרתי. אבל כל כך זה מה שאמרת, אז זה לא פותר את המצוקה של ניצולי השואה. זאת אומרת, יש פה משהו יחצני, אמרה איזה משהו נפלא, אבל בתכלס, התמונה הנוראית הזאת... תמונה נוראית הייתה, התמונה הייתה נוראית, נשארה נוראית. כל שר שמגיע שר רווחה כזה או אחר, זה הדבר הראשון שהוא מתחייב לעשות, ולא עושים שום דבר. אני לא יודע, אולי מחכים שלא יהיה יותר הדור הזה שיכול לספר את סיפורה של השואה מניסיון אישי, וזה כבר יהיה הדור השני ששמע את זה כבר מעורב. אולי, זה נשמע אכזרי מה שאני אומר, אבל לפחות ככה זה במעשה. אתה מבין? באמת נכון. פרשת השבוע וירא. מה אתה אומר? אני יודע שאתה יודע את זה, אבל אני אגיד לך שאתה, שני דברים על זה. דבר אחד, שיש המפגש בין האדם הענב ביותר בעולם, משה רבנו, לבין האדם הגאוותן הגדול מכולם, שחושב שהוא העולם, שהוא האלוהים בעצם, שזה פרעה, ובעצם זה מעביר לו קורס בעשרה מפגשים, ומכנס לו תיקון כזה של עשרה מפגשים, באיך מי פה באמת השולט בעולם, ויש שיעור אחר שיעור, וזה בכוונה, הקדוש ברוך הוא מסדר את זה ככה, שיהיו בדיוק עשרה שיעורים, כי הוא יכל לגמור את זה גם בשיעור אחד. אבל זה חשוב שיהיה עשרה שיעורים. למה אלוהים הקשה את ליבו בכלל של פרעה? אז אני אומר... הוא יכול היה כבר בבקה הראשונה לגמור סיפור. בדיוק, שאלה טובה. שהוא ילמד. אומרים שגם כולנו נראה את זה, כי זה הרי זה יישאר לדורות. חיסון, חיסון. והחיסון הזה... זריקת חיסון. בדיוק, שזה פעמיים, למה פעם אחת? שנעבור את זה כמה שלבים... עשר זריקות, פייזר. בדיוק, פייזר של עשר זריקות. ודבר שני, הוא כל הזמן מזכיר לקדוש ברוך הוא, שמע, אני ערל שפתיים, אני לא, אל תיקח אותי, זה חוזר על עצמו. אני לא יודע לדבר, מנהיג צריך לדבר. אתה יודע, זה כזו חוזר על עצמו, שאומר לו, אהרון ידבר בשבילך. זה מפריע לו על זה שהדיבור שלו, הוא מרכיב משמעותי בהיותו מנהיג. אז יש פה איזה, אני יודע, משהו שלא קשור לתוכנית, שקיבלנו איזה ברכה של איזה מנהיג, שדווקא לדבר הוא יודע. בואו נראה את זה רק שנייה, הוא שולח לנו את זה, ואז ככה נוכל לסיים את זה באיזה אנקדוטה משמחת או יותר חיובית. הנה זה בא. שלום עודד ויורם, מה עשה לי את השבוע? שהבאנו את השני מיליון חיסונים כבר לאזרחי ישראל, שדיברתי עם אלברט בורלה, מנכ"ל פייזר, להביא עוד מיליוני חיסונים לישראל, שאני בא כאן לגליל ומתקבל בנצרת בהתלהבות אדירה, על ידי הציבור הערבי, שינוי גדול במדינת ישראל. יהיה עתיד טוב. הנה, ברכה מראש הממשלה, שאני אלך לדבר אחד, יגידו עליו הכל, הכל אני מוכן לשמוע, וחלקם בטח גם נכון, אבל לדבר, הוא ידע יותר טוב ממשה כנראה, כי הוא לא ערל שפתיים. נכון? כן. מסכים איתי בזה? כן. מסכים? כן. יפה שהגבת כשאתה מסכים איתי. אז אתה עושה, על משהו אחד אנחנו מסכימים. מה יהיה שבוע, מה צפרים שבוע הבא? תן לי כמה ניחוש אחד על מה נדבר שבוע הבא. אז דיברנו על גנץ, אמרתי לך, והנה דיברנו על גנץ. זה לא שאתה היינו שר הביטחון. מה נדבר שבוע הבא? על ביבי. מה ביבי? לא יודע מה. מה זה חשוב מה? מה זה חשוב? ביבי. אתה מבין? אני אומר שנדבר... אין שיחה, אין בית, אין מקום שלא נגמר או מתחיל עם ביבי. אז בשבוע הבא נדבר על ביבי. אני מסכים, אני אומר שיהיה עוד מה שדבר עליו. נדבר על חיבורים שכשלו. ככה, זה הנבואה שלי. יהיו חיבורים, ינסו לעשות חיבורים כאלה מצחיקים, כל מיני טלאים של מפלגות,
וזה לדעתי לא כל כך יצליח. טוב, לחיים. טוב, לחיים, לחיים, יאורם, שרינו שבוע, שיהיה שבת שלום, חודש טוב, שבת, תודה רבה לכם, וכמובן, שבוע הבא, סוגרים שבוע, כמו תמיד, יום חמישי, 22:00, להתראות.